שלום לכם, לילה טוב. אני שמחה שהצטרפתם אלינו לחדשות הלילה. אנחנו פותחים עם הבחירות, 8 ימים לבחירות, הקרבות בין המועמדים הופכים ישירים יותר. ראש הממשלה נתניהו ממשיך בבליץ התקשורתי נגד נפתלי בנט וקורא לו להתחייב שלא ישב בממשלה עם יאיר לפיד. מנגד בנט הגיב לדברים ותקף את נתניהו. אנחנו מיד נרחיב בעניין הזה. עוד בעניין הבחירות, היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט אמר אמש שיש לאסור על קמפיין הליכוד להמשיך להשתמש בסלוגן חוזרים לחיים, משום שמשרד הבריאות השתמש בו קודם לכן לקידום מבצע חיסונים. בליכוד לא ויתרו על הסלוגן המוצלח, וביצירתיות מסוימת יצאו היום עם הסלוגן חוזרות לחיים. מי שהייתה מרוצה מזה זה מרב מיכאלי כמובן. עכשיו ענייני קורונה, גם היום נמשכה לשמחתנו מגמת הירידה בהתפשטות המגפה. על פי דוח אמן, מקדם ההדבקה מוסיף לרדת ועומד על 0.76. שיעור הבדיקות החיוביות עומד על 2.4%. מספר המאושפזים במצב קשה בבתי החולים ירד הערב ל-603, הנתון הנמוך ביותר מאז סוף דצמבר. דוקטור שרון אלרועי פרייס, ראש שירותי בריאות הציבור במשרד הבריאות, התייחסה בתדרוך לתקשורת למצב התחלואה. לטענתה, זה מראה שהחיסונים עושים את האפקט, והוסיפה שהחיסון הוא לא 100%, ולכן אנחנו ממשיכים עם מסכות וריחוק חברתי ופותחים את המשק בצורה הדרגתית. משרדי ראש הממשלה, הבריאות והתחבורה הודיעו היום על ביטול מגבלות היעדים בחוץ לארץ שאליהם ניתן לטוס ולחזור. מנגד, המכסה היומית לטסים תישאר על 3,000 נוסעים ביום, זה ללא שינוי. השינויים ייכנסו לתוקף החל ממחר. ועדת הכלכלה של הכנסת אישרה היום סופית את החוק לפיו החל מחודש אוגוסט הורים יחויבו להתקין מערכות למניעת שכחת ילדים בעלות של מאות שקלים. כדי לאפשר את ההיערכות לרפורמה, האכיפה לחקיקה הזאת תחל רק ב-1 בינואר 2022, ומי שיתפס אז ללא מערכת שכזאת צפוי לקנס של 250 שקלים ו-4 נקודות. שר התחבורה לשעבר, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', ניצל את ההזדמנות כדי לבקר את שרת התחבורה הנוכחית וטען שמדובר במס על ההורים. הטילו עכשיו מס הורים של מאות שקלים לכל רכב. אז אם יש רכב אחד זה מאות שקלים, אם יש שניים או שלושה זה כבר אלפי שקלים. מס הורים שיחייב אתכם להתקין אמצעי יקר, טכנולוגי. חשוב מאוד למנוע שכחת ילדים ברכב, זה פיקוח נפש. יש דרכים אחרות לעשות את זה. טוב, אם זה ימנע מישהו אחד שישכח ברכב, כמובן שאנחנו מברכים על כך. לסיום, גאווה לעולם התרבות בישראל. היום פורסם שהסרט הישראלי הקצר עין לבנה בבימויו של תומר שושן נכנס לרשימת 5 המועמדים הסופיים לפרס האוסקר. שר התרבות חילי טרופר אמר שהמועמדות של הסרט מרגשת וממלאת בגאווה מקומית. טקס הענקת פרסי האוסקר נדחה השנה בעקבות נגיף הקורונה, והוא יערך בלוס אנג'לס ב-25 באפריל, ונאחל הצלחה רבה לסרט בכחול לבן. עכשיו לתחזית מזג האוויר, הלילה יהיה מעונן חלקית, מחר תורגש ירידה בטמפרטורות והן יחזרו להיות רגילות לעונה. ממחר בערב ייתכנו טפטופים בצפון הארץ, ביום רביעי ללא שינוי של ממש. ועד כאן המבזק שלנו, הוא מצטרף אלינו עכשיו, הלל ביטון רוזן, כתבנו הפוליטי, לילה טוב לך. לילה טוב, שרה. תשמע, אם זו הייתה מערכת בחירות רגילה, היינו פה באנרגיה אחרת לגמרי, אנחנו שבוע לפני הבחירות בעצם. עדיין אין חשמל באוויר. אין חשמל באוויר, אבל בוא נדבר על מה שקורה כרגע בגוש השמאל. ראינו את יאיר לפיד אתמול, תוקף את המפלגות הקטנות בגוש שלו, ואומר את ראש הממשלה אי אפשר להחליף עם מפלגות של 4 ו-5 מנדטים. אבל מאז זה השתנה, התדרוכים לתלפנים של יש עתיד השתנו. כן, יאיר לפיד התאפק מאוד יפה עד כה במשך כשבועיים שלושה, כאשר הוא הבין שהוא המפלגה השנייה בגודלה, כמעט בוודאות, כמו אותה ודאות שהליכוד תהיה הכי גדולה גם בכנסת ה-24. ואז באמת הוא ככה התבטא באותה צורה שאמרת, שלא מחליפים ראש ממשלה עם מפלגות קטנות, אבל אז הוא הבין דבר מאוד מאוד פשוט, שמספיק שמפלגת שמאל אחת לא עוברת את אחוז החסימה, וכנראה החלום שלו להיות ראש הממשלה בכמה שנים הבאות,
הולך ומתרחק. אז החלטה, למשל, שאם תלפנים של יש עתיד מתקשרים לאנשים והם אומרים להם, אני מצביע למרץ, לא לשכנע אותם. כן, זה בערך דיווח... מה שנתניהו עושה מול סמוטריץ'. כן, זה מאוד דומה, זה דיווח שקיבלנו, אבל חד משמעית כרגע ביש עתיד, אומרים ככה, כבר לא בחדר חדרים, אותנו מעניין הגוש, אותנו מעניין מה יקרה ביום שלאחר הבחירות, ואיך המפה תיראה, איך אותה עוגה תיראה, והאם החצי, או יותר מחצי, שרוצים להחליף את נתניהו, יהיו גדולים יותר מאשר אלה שרוצים שהוא ימשיך לכהן בראשות הממשלה, וזה באמת מה שכרגע מניע את יאיר לפיד, ואמרנו את זה כבר לא אחת. הוא מעדיף להיות עם 18-19 מנדטים, מאשר 22-23, ולראות את אחת מפלגות השמאל נותרת בחוץ. כן. וצריך לומר שכרגע, גם בקונסטלציה שהוא מצליח להגיע ל-20 מנדטים, ושמרץ עוברת ועבודה, זה עדיין לא אומר שיש לו אפשרות להקים גוש, מפני שגם בנט, שעליו הוא צריך להישען, אומר שהוא לא יושב עם מרץ, וגם נדמה לי שאפילו אמרו על העבודה. נכון? כלומר, בהתחלה הם אמרו שלא אכפת להם עם כל מפלגה ציונית, ואחר כך שינו את כן, זה. כן, כן. אני לא בטוח שזה ישתנה שוב. האמירות שלא נשב עם מרץ, גם של גדעון סער וגם של הילד שקד, זה אפילו לא יצא מנפתלי בנט, אם אני לא טועה. הם היו לאחר שמרץ לא עברה באף סקר כמעט באותה תקופה. אני לא בטוח אם זה לא ישתנה. אמרתי, ואני אמשיך להגיד, בסופו של דבר כרגע, בנט רוצה להיות ראש ממשלה, כמו גם גדעון סער, וגם יאיר לפיד, זה מה שעומד כרגע לנגד עיניהם. להערכתי, בסופו של דבר, אנחנו נראה את בנט אומר, אם יעלה בידיו מספר דו ספרתי של מנדטים, תחזיקו אותי או שאני הולך לנתניהו, ואז כנראה שהוא יקבל שם שנה ראשונה ברוטציה. אם לאותו מחנה יש 61 מנדטים, כן או לא, זה הרבה מאוד תלוי בעם ישראל. מעניין. טוב, בוא נדבר על בן גביר והפינג פונג שיצא לו כנראה בטעות מול מנסור עבאס. היה נשמע מדבריו שאין לו בעיה לשבת איתו בקואליציה, מפני שכרגע נראה שבאמת נתניהו צריך עוד להביא 2-3 מנדטים מאיזשהו מקום, ואחר כך חזר בו. אז קודם כל, בן גביר דיבר על תמיכה מבחוץ בקואליציה, על אותו תרחיש שאולי לאותו גוש ימין לא יהיה את ה-61, ולמנסור עבאס יהיו 4 מנדטים, 5 מנדטים. והוא אמר, במידה, והוא יגיד שהוא מגנה בתוקף רצח של תינוקות יהודיות, אז אולי אני באמת אשקול שהוא יתמוך מבחוץ באימנעות כזאת או אחרת. בן גביר מיד מבהיר את דבריו ואומר לערוץ 20, מי שלא הבין את דבריי, דובר בהלצה, נתתי שם רשימה של דברים שהוא צריך לבצע בכדי שאני אסכים להתמך על ידו בקואליציה. האמת שלא אהבתי את זה, מה זה מנסור עבאס מחבל כמו נוספים, מחברי הכנסת הערבים. כן. אוקיי, הוא לא אמר שכל חברי הכנסת הערבים. נכון, אוקיי. מחברי הכנסת אוקיי. הערבים, הוא ידע כאן לשים את הדברים על דיוקם. עורך דין בן גביר הוא עורך דין פלילי, הוא יודע היטב מה הוא אומר, ובסופו של דבר הוא אומר, לא יושב איתו, לא יתמך על ידו לעולם. כמובן שהיה מי שידע לנצל את זה, גם בימינה וגם בישראל ביתנו, שישר טענו וגרסו שהנה, פרצופו האמיתי של נתניהו בכלל מתגלה, אם כי מפלגת הליכוד הוציאה עברה, לא נתמך על ידי מנסור עבאס, לא נכניס אותו לקואליציה שלנו בשום אופן לעולם. טוב, בוא נדבר על הסקרים. קודם כל, הסקרים בגלל הקורונה בין השאר נעשים בצורה שונה מבכל שנה. מאוד. וגם הבחירות תעשינה בצורה שונה מבכל שנה בגלל המעטפות הכפולות. איך כל זה עשוי להשפיע על ההבדל שבין הסקרים לבין תוצאות האמת? תראי, איזהו האמיץ שלא נשען על סקרים במערכת הפוליטית. כולם רואים אותם, כולם פועלים על פיהם, כולם משנים את האג'נדות שלהם. אני מדבר על השחקנים בזירה הפוליטית. אבל מה שנכון לשחקנים בזירה הפוליטית, אני לא בטוח שהוא נכון לאזרחים. כל מי שצופה בנו כעת, אני כבר אומר, לא נכון כרגע להסתכל על אותם סקרים ולחשוב שהם אפילו קרובים למה שאנחנו נראה בתוצאות האמת. מכיוון שכמו שאמרת, הסקרים כרגע נעשים באמצעות פאנל אינטרנטי. פאנל אינטרנטי, שולחים לך הודעה שאת נכנסת ומשתתפת בסקר מיוזמתך. לפעמים זה גם עבור איזושהי הטבה מסוימת, וזה חלק מסל שאלות גדול שכל חברות המדרג למיניהם מבצעות. אני לא מכיר מישהו שהתקשרו אליו בתקופה האחרונה ואמרו לו, אתה מעוניין להשתתף בסקר, מהסיבה הפשוטה שכרגע עד כה, בגלל נעלי הקורונה, לא יכלו לקבץ סוקרים במקום אחד
ולהעמיד מספר רב של טלפניות, אז יכול מאוד להיות שהסקרים האלה הם באמת... פחות מדויקים, וגם המדגם, מה שעל פי אותו סקר מעמיק, פותחים שמפניות בליל הבחירות, הפעם יש כ-600 אלף מעטפות כפולות, זה כמעט 10 מנדטים. אז כל מי שחשב שיהיה מאוד קשה בעצם לדגום אותם, וזה כמובן משפיע השפעה מז'ורית על הבחירות. שתמיד יהיו עד 5 לפנות בוקר, גם הפעם כנראה הם יהיו, אבל אני בספק גדול מאוד עד כמה הם באמת יוכלו להתאמך ולהישען על נתוני אמת, ויש אפילו שטוענים שרק אחרי פסח אנחנו באמת נדע איך תראה הכנסת ה-24. טוב, לא נראה לי שזה מאוד יחסר לנו בליל הסדר, אנחנו כבר די רגילים להיות בה... יהיה על מה להתווכח, נתמקד באגדה, אבל אולי זו ההזדמנות להגיד לצופים שלנו, שאנחנו כמובן נהיה כאן גם בליל הבחירות, גם בבוקר שלפני וגם בבוקר שאחרי, אז אתם כמובן מוזמנים להצטרף אלינו. הלל ביטון רוזן, לילה טוב, תודה רבה. תודה רבה, לילה טוב, שרה. אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים עם הפרשנים שלנו. שבנו, מצטרפים אלינו שניים, בני ציפר, עורך מוסף תרבות וספרות הארץ, והודיה קריש חזוני, כתבת מדינית של מקור ראשון. לילה טוב לשניכם. לילה טוב. טוב, בואו נראה דברים שאומר היום נתניהו, שהוא דורש ממנו, דורש מבנט התחייבות שלא ללכת עם לפיד. הנה. מנכ"ל פייזר אומר שאני אובססיבי לחיסונים. הוא צודק. אבל אני גם אובססיבי לגבי הזנקת הכלכלה שלנו. יש לי תוכנית כלכלית דרמטית להזנקת הכלכלה, אבל אני לא יכול להעביר אפילו את החלק הראשון שלה בגלל הרוטציה. אז אני מתחייב שאני אקים ממשלת ימין רחבה, בלי רוטציה ובטח בלי יאיר לפיד בממשלה. ועכשיו אני מבקש ממך, נפתלי בנט, תתחייב על ממשלה בלי לפיד, בשום תפקיד, ובלי רוטציה. תתחייב. אוקיי, בנט, נתניהו בעצם כבר הטקס השתייה שלו, שתיית המנדטים מבנט, ואני שואלת את עצמי ואתכם, האם נתניהו עושה בשכל שהוא תוקף את בנט? כי בסך הכל הוא צריך את ימין הגדולה כדי שהוא יוכל להקים קואליציית 61, בני. הוא צריך את ימין הגדולה, אבל לא גדולה מדי. זאת אומרת, תמיד הרי נתניהו תמיד עובד על העניין הזה של, שהוא לא רוצה שמישהו יותר מדי ירים את הראש, שהכל יהיה מאוזן מבחינתו, שהוא יוכל לשלוט במצב, ולכן הוא היה מאוד רוצה שיהיה לבנט כוח, אבל לא עד כדי כך. אבל... כי באמת, בתוך המחנה של בנט יש הרבה מאוד אנשים, אנשים שהם היו ליכוד טהור, ואיכשהו עברו אליו בגלל כל הרצון הזה, מוסתים על ידי רק לא ביבי, ומצד שני הם לא יכולים ללכת לשמאל, אז הם הולכים לבנט. זאת אומרת, הוא רוצה לקחת את האנשים האלה חזרה. עודיה, מה את חושבת? אולי נתניהו טועה וטעה כבר כמה פעמים, ובסופו של דבר, כל פעם כשהוא מקטין את בנט, אין לו מספיק מנדטים כדי להקים קואליציה גדולה. כן, ויש בו גם בו, המערכות הבחירות האחרונות היו מספיק תחופות כדי שנזכור מה היה בהן, והעניין פה פתאום לבקש התחייבויות מבנט, שהרי חתם על מכתבים והתחייב, אבל איכשהו תמיד נדחק החוצה ונשאר בחוץ, וגם עכשיו הממשלה הנוכחית, אומרת, נתניהו יושב בממשלה עם כחול לבן, עכשיו בכל השמה הפריטטיות ובכל השמה הרוטציה, אבל להאשים את בנט בחוסר מחויבות, אני חושבת שזה כבר איזה בקלש כזה לגבי נתניהו, להפך, אני חושבת שזה דוחף אנשים לידיים של בנט, כי זה כבר נשמע לא אמין. אוקיי, למרות שבאמת בנט בכוונה לא רוצה להתחייב, כלומר, הוא מכניס את עצמו לפינה, בואו נראה דברים שהוא עונה בעצם לנתניהו. אז אני חייב לומר שלשמוע את המילה התחייבות מנתניהו, זה דומה לזה שכשאתה לוחץ בווייז על אני לא הנהג. בנט עכשיו חשף שהוא לוחץ בווייז אני לא הנהג כשהוא הנהג, או שהוא מזמן לא נהג כי יש לו נהגים, מה קורה פה? בני, בסופו של דבר היה עדיף ללכת על הראש של שר, לא?
תראה, לראש של שר הוא לא צריך ללכת כי זה לא יעזור. אני חושב שהבעיה היא שכשרואים את בנט, אתה אומר, בנט זה האיש הזה שרוצה נורא להיות נתניהו. כל הפוזה שלו היא נראית כמו אחד שמנסה להיות נתניהו, מנסה לראות קריזמטי, וזה לא כל כך הולך לו, לפי דעתי. אז אני לא יודע, יש פה משהו שהוא גם אצל, גם מבחינת נתניהו וגם מבחינת בטן, הוא כבר עבר את העניין של האינטרסים הפוליטיים, זה הפך למלחמה אישית, יצרית כזאת, אבל בסופו של דבר אני חושב שהם ניגודים שמשלימים, יש משהו כמעט פתולוגי בקשר ביניהם. יפה, זאת הייתה הכותרת המדויקת לסוגיה הזאת. בואו נדבר רגע על לפיד, הוא ממש שומר כל הזמן על אש נמוכה, אבל האמת שדי כואב הלב עליו, כשהוא שוב ושוב נדמה ככה, הולך להיות מנהיג האופוזיציה לצערו הרב, הודיה. א', הערב הוא באופן חגיגי, מתפרסם שבג'רוזלם פוסט הוא אמר, שהוא רוצה להיות ראש ממשלה, מה שנתניהו כל כך רצה לשמוע אותו אומר, אז הנה הוא אמר. דבר שני, עדיין קיימת האופציה באיזשהו מקום, זה אמנם ככה קצת קלוש וקצת בעייתי, אבל בעצם קיימת האופציה שבחירות נכון. האלה, בפעם יגרה מהפך, ולפיד יהיה ראש הממשלה. זה בהחלט יכול לקרות העניין הזה. אבל אז הוא באמת יהיה חייב את בנט. כן, ואת בנט, נכון, בהחלט, חד משמעית את כולם, ובנט יהיה חייב לשבת עם אנשים מאוד רחוקים ממנו, ברמה לאומית, אבל זה בהחלט יכול לקרות. כן. טוב, נשאיר לנו עוד שבוע לדבר על הבחירות. בואו תראו סרטון שהתפרסם היום, בעיניי הוא מזעזע, לא פחות. מי שכתב את המילים והמנגינה זה המלחין והמנצח רוני פורט, הזמרת ששרה היא קרן הדר, הזמרת סופרן באופרה, המילים זה התליין שלי, וכמובן מדובר על ראש הממשלה, תראו. התליין שלי ממש קוסם, בשמאלו עושה שלום, ובו בזמן ביד ימין מצביע לגרדום, ואיך שהוא שולט בחבר, איך דבריו שנונים. טוב, אני אחסוך לכם את הסאגה הבאמת פתטית בעיניי, אבל כמה מילים מזה, הוא מצביע לגרדום, לתליין שלי תולה אותי לאט לאט, שרק כמעט עמות. בואו, אם זה היה קמצוץ מזה, מושר על ידי אומנים ימנים, זה באמת, הארץ הייתה בוערת, ואני לא חושבת שראיתם את זה בעוד מקום חוץ מכאן. עוד היה. אכן לא ראיתי את זה בשום מקום חוץ מאצלכם, שאמרתם שיכולים לדבר על זה, אז חיפשתי את זה והזדעזעתי. נהוג לומר שהדברים האלה משחקים לטובת נתניהו, באמת ההליכה לקצוות הטירוף הפסיכיים האלה, אבל בסופו של דבר, לפני המשחק הפוליטי, שאולי באמת בסוף זה משחק לידיו, זה מחריד, זה נורא, מתוך המחנה שמטיף תמיד על כמה נורא שנתניהו מפלג, ומה עם הפלגנות, והפלגנות שלו זה דבר נורא. ונגד ההסתה. והסתה, והוא מסית, אז הנה בבקשה, בוא נראה באמת ככה מי יפה הנפש שלא מסית ולא מפלג, וכל כולו רק, כל כולו ככה רק אהבת העם ואהבת אדם, ובכלל כל העניין הזה, זה מופיע ככה בדף הפייסבוק של שירי מחאה 2020, כל העניין הזה של המחאה הוא כבר באמת נהיה כמעט אנטי דמוקרטי, כי אם הדרישה הייתה שנתניהו ילך, אז הנה יש בחירות בעוד 10 ימים, אנא גייסו את כוחכם הדמוקרטי, והחליפו אותו בקלפי. אני ממש ממש מרחמת עליהם ליום שאחרי הבחירות, אם נתניהו הולך להיות כאן שוב ראש ממשלה, אז בעצם זה תליין שעומד בראש הממשלה, ואגב, אלה אומנים שקיבלו הרבה מאוד... עניינים כן. שהבן אדם הזה ידיג אותם. כן, ואומנים שגם במהלך הקריירה שלהם, והסתכלתי, נשענו לא פעם על דברים שנעשו
מטעם המדינה, הם, אני לא חושבת שהם במצב של נטלים, אבל בסדר. בואו נעבור למבקר התרבות שלנו. בני, באמת, אתה יודע, כשזה בהצטלה הזאת התרבותית, האופראית, עם האנסמבל הזה, אז זה כאילו נראה תרבותי, אבל זה, זה כל כך נמוך. קודם כל, צריך, צריך לשים לב למוזיקה עצמה. כלומר, מה שפה נעשה מבחינת ההלחנה, כן. והביצוע, זה ממש לקחו את השירים של שנות ה-30 בגרמניה, שהיו ממש הסגנון של שירת הקברטים הגרמנית, שהייתה נגד הפשיסטים ונגד היטלר, והלבישו אותה על המציאות הישראלית מבחינה מוזיקלית. וואו. ויש עוד משהו שהוא יותר כללי שאני רוצה להגיד. יש חיבור מאוד מפורסם שנקרא בגידת האינטלקטואלים, mm-hmm. שמספר על מה שקרה לאינטלקטואלים ולאומנים ולסופרים, בצרפת, בתקופה, בסוף המאה ה-19, כשבמקום להיות הומניסטים, במקום לאהוב, לדגול באהבה, הם יפנו את כל משאביהם לשנאה, ושם זה היה לשנאת יהודים, לשנאת זרים וכו', והתבגדו בעצם בדבר שלמענם, למענו הם קיימים כאומנים פה יש לנו אותו הדבר, האומנות הישראלית, בחלקה הגדול, לפחות פה, וגם אנחנו רואים את זה, זה רק דוגמה אחת מרבות, גם כל מיני מיצגים אומנותיים, פצועים וכו', עוסקת רק בשנאה, זאת אומרת, הם שכחו את השליחות שלהם, בשביל מה אתם קיימים? מה שאותי מעצבן זה לראות את הנגנים, הצייטנים האלה מנגנים, אף אחד לא קם ואומר, אני לא רוצה לבצע את הדבר הזה. כן, ומי שישמע שהחיים שלהם כל כך כל כך נוראים בארץ הטובה הזאת שלנו, שהם באמת, זה כבר על סף באמת הזוי. כי רק את נתניהו מותר לתלות, ורק את החרדים אפשר להעיף ממריצה, ויש כל מיני כאלה שרק עליהם מותר להגיד דברים מסוימים. כן, לגמרי מזדהה איתכם. טוב, אני רוצה בדקות שנשארו לנו לדבר על ידיעה שראיתי היום, שאלה ערן סוויסה בטוויטר, והוא מפרסם היום ש-23 חיילים יתחילו מחר את הקורס בגלי צהל, מתוכם 8 תל אביבים, מתוכם 3 מהגימנסיה ורק דתי אחד. הייתה לנו הרגשה שגלי צהל הבינה שהיא צריכה להיות יותר פלורליסטית? כנראה שזה לא לגמרי משתנה, בני. כן. טוב, אין חדש תחת השמש, כמו שאמר שלמה המלך, הכל נשאר כמו שהיה. מה, אבל מפקד גלי צהל חדש, והבנה של כל המערכות שצריך גיוון תרבותי וצריך גיוון חברתי במערכות התקשורת, ועדיין זה מין קליקה סגורה? כן, מה שקרה הוא זה שהייתה תקופה קצרה באמת, בתקופה שהייתה מירי רגב, והיו אנשים באמת במשטר הקודם, כלומר, לפני הבחירות הנוכחיות. כלומר, תקופה קצרה שבה ניסו לשנות קריטריונים, לעשות קצת יותר, לפתוח את כל המקומות האלה לקהל יותר רחב, וזה... זהו, וזה נגמר, נסגר, ואנחנו חוזרים שוב בעצם למצב השמרני והריאקציונרי שהיה קודם, שרק אליטה מסוימת מנהלת את התרבות במדינה, ומגיעה לתקשורת, כן. ורק אותה שומעים, וזהו. כן, עוד היה, היינו רוצים... ונותנים עצם לאיזה שכל מגזר קטן, נותנים לו עצם קטנה. אני חושבת שהיה נכון... שמי שמוביל את גלי צהל ומי שמוביל את גלגלץ לצורך עניין, כי זה גם ממש ממש חשוב, איזה מוזיקה ואיזה תרבות אנחנו צורכים, זה יהיה פחות או יותר תמונת ראי למשרתי צהל. ואם אנחנו רואים עכשיו שלמשל הקורס קצינים מסתיים כש-50% ממנו הם דתיים, לא הגיוני שיהיה דתי אחד בקורס מתוך 28, כלומר זה ממש לא מייצג את מה שקורה באמת בצבא. האמת שאני אפילו לא במקום הזה. פשוט צריך לסגור את גלי צהל. אין שום סיבה שתהיה תחנת רדיו בישראל, שהעובדים בה ירוויחו שכר מינימום של חיילים, שאנשים, שיהיו אנשים שהשירות שלהם הוא יהיה לעלות במעלות התקשורת כדי בשביל איזה תפקיד נחשף שמחכה להם בסוף, שתהיה תחנת רדיו שממומנת מתקציב הביטחון של מדינת ישראל. אין שום סיבה.
שום סיבה שזה יהיה קיים, וגנץ אמר שהוא רוצה לסגור את זה, וליברמן רצה לסגור את זה, ותמיד יש כוחות חזקים מבפנים, שגם משפיעים על ההרכב האנושי בסוף שמתקבל, שמשאירים אותה חיה וקיימת. ואין שום סיבה שהיא תהיה קיימת, לא בגלל, רק, ולא בגלל שזה בזבוז של המיסים שלנו, פשוט צריך לסגור את גלי צהל. האמת שממש שכנעת אותי. עוד היה קריץ חזון. אני נגד הדבר הזה קצת, אני קצת פחות, אני בעד שיהיו כמה שיותר גופי תקשורת, אבל לא צריך לשפור את התינוק עם האמבטיה, זאת אומרת, אפשר לעשות את זה אחרת, כי אין לזה סוף, כי גם בכלי התקשורת האחרים, כמו בכאן 11 ובכל, גם יש חוסר איזון משווע, זה אותו דבר. האנשים האלה ש... זרקת רעיון, אולי לא חייבים את התאגיד. למקום אחר, הם יעשו את אותו נזק במקום אחר. כן, אבל אני אומרת, אולי לא חייבים את התאגיד. למה שלא גופי תקשורת מסחריים יתחרו עם מה שיש להם להציע, וזהו, אנחנו לא נשלם לא את התאגיד ולא את גלי צהל. אבל זה לדיון נוסף. בני ציפר, עודיה קריץ' חזוני, תודה גדולה שהייתם איתנו, שיהיה לכם לילה מצוין. לילה טוב. אנחנו לפרסומות, מיד אחר כך יהיה איתנו דודו הולצמן, נדבר קצת על עליית המחירים, אחר כך פסוקו של יום, תישארו איתנו. אנחנו עכשיו אומרים לילה טוב לדודו הולצמן, יועץ כלכלי. לילה טוב. אז אנחנו נדבר על הכלכלה בצל המגפה, עדיין מרגישים היטב את ההשפעות הכלכליות, והלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מפרסמת היום שמדד המחירים לצרכן עלה בפברואר ב-0.3%, בעיקר בתחום הפירות, ההלבשה, תחבורה. מה אנחנו לומדים מזה? ראשית, אנחנו רואים בשני מדדים אחרונים מעבר לציפיות, כלומר... רגע, דודו, אני לא יכולה לדבר איתך על כלכלה בלי להבין מה הולך מאחוריך. איפה תפסתי אותך? קודם כל, אני יושב בחדר מחשב בבית, אבל זה הרקע שלי. אני לא יכול, לא הספקתי, אין לי שום תמונה אחרת לשנות, כך שהנוף מאחורי לא איזה מלבב, אבל זה בהחלט תמונה היסטורית שמספנות ישראל משנות ה-80 שהעבירו איזה... אונייה שהם בנו לכיוון הכנרת, אבל את יודעת, זאת התעשייה המקומית הישראלית, שגם יפה. היום אנחנו מקווים שבעקבות פתיחת המשק תתחיל בעצם להתאושש. אנחנו רואים, ואנחנו מדברים בעצם, ואני מדבר גם בתקופה האחרונה על לחצים אינפלציונים, אנחנו רואים את מחירי הסחורות עולים ועולים ועולים בשנה האחרונה, אנחנו רואים מחירי התובלה הימית עולים, כך שבעצם אנחנו צפויים לראות אינפלציה לקראת סוף שנת 2021, תחילת הרבעון הראשון 2022, כרגע מתחילים הדגדוגים, כלומר... כן, אבל זה לא איזשהו תיקון שהשוק עושה בעצם תקופה ארוכה שכמעט ולא היה מסחר בתחום ההלבשה למשל? גם, וגם עליות מחירים, זאת אומרת, גם העליות מחירי חומרי הגלם, גם עליות ההובלה הימית עלו, גם התובשתית וגם האווירית, הכל עלה, אז בסופו של דבר זה מתגלגל לצרכן. אנחנו עוד לא רואים עליות מחירים חזקות, מה שכן אנחנו רואים, יש עליות מחירים במספר מגזרים, וזה בהחלט משפיע על מדד המחירים לצרכן. מדד ינואר שהיה אמור לרדת ב-0.3%, ירד בסופו של דבר רק בעשירית האחוז, במדד פברואר, במקום לעלות בעשירית האחוז, עלה ב-0.3%, כך שאנחנו כרגע בעצם בקצב של 0.2% בשני חודשים הראשונים של שנת 2021, קצב של 1.2%, אני מעריך שאנחנו נראה אינפלציה השנה בתוך היעד, מה שלא היינו הרבה מאוד זמן, היעד שבנק ישראל מדבר עליו הוא בין 1% ל-3%, השנה כנראה שנשיג את זה, יהיו לזה השלכות כמובן שאנחנו נדבר, מכיוון שאנחנו כן רואים עליות במחירי הדיור, אנחנו כבר לא רואים את ההשפעה של המחיר למשתכן, הסיפור הזה הולך ומתמוגג. כן, דווקא במחירי הדיור עלו באופן יותר משמעותי. נכון, זה עדיין לא בא לידי ביטוי במדד המחירים לצרכן, אבל אנחנו כן רואים את זה במחירי הדיור, כלומר במחירי הדירות החדשות, אנחנו נתחיל להרגיש את הבעייתיות של המשכנתאות
לקראת סוף השנה, תחילת שנה הבאה, כאשר הלקוחות שירצו לקחת משכנתה בריבית משתנה או בריבית צמודת מדד, יהיה בכך סיכון גדול מאוד, וגם אלו שלקחו או אלו ששינו גם בתקופה האחרונה ממסלול של ריבית קבועה או ריבית או ריבית צמודה לריבית משתנה, כאשר בנק ישראל התיר להגדיל את המסלול הזה של ריבית משתנה, מה שכולנו מכירים פריים מינוס או פריים, בעצם האפיק הזה להערכתי, ברגע שהאינפלציה תרים יותר את הראש ויצטרכו להתחיל לעלות ריבית, מי שיקח משכנתה שחלקה הניכר יהיה בריבית משתנה, יתחיל להרגיש את זה היטב בכיס. אני מעריך ב-2022. אז בעצם אומר שאנחנו ידענו את זה כמובן, אבל זו עוד הוכחה לכך שהנושא הכלכלי זה הנושא הרציני שלנו עכשיו. היינו מאוד מאוד עסוקים בלחיות, בלעבור את המשבר הבריאותי, אבל זה הדבר הבא. ועם זאת, אני לא רואה שהמפלגות השונות, שבסך הכל בעוד שבוע יש לנו בחירות, עוד שבוע וקצת, מאוד עסוקים בזה. נכון. היחידי שעסוק בזה והיחידי שמדבר על זה, אבל עדיין לא נותן לנו פתרונות, זה ראש הממשלה ביבי נתניהו, שרק היום אומר, אני אעמוד בראש הקבינט הכלכלי לאחר הבחירות, לא נוקב בתוכנית, אבל בהחלט מרמז על כך שהוא זה שיוביל את המדיניות הכלכלית בשנים הקרובות. אם אתה יועץ שלו עכשיו, מה אתה אומר בכותרת, מה הדבר שצריך לעשות? אנחנו רואים שגם תעסוקה קצת קשה להחזיר אנשים שהם בחל"ת. אני חושב קודם כל שאני לא צריך לומר לו, כי הוא יודע היטב מה לעשות. לראיה שהוא היה שר אוצר, הוא היה שר אוצר מאוד מוצלח במדינת ישראל. מה שכן הייתי אומר לו, אני אומר לו, אל תהיה יושב ראש הקבינט הכלכלי, תהיה גם ראש הממשלה וגם שר אוצר, מקסימום תמנה תחתיך או שר בתוך משרד האוצר, או סגן שר שאתה סומך עליו, אני חושב ששם יצטרכו לרכז את מרב המאמצים, בכדי שישראל תוכל לצאת מתוך המשבר הזה חזקה מאוד. ועצה לפשוטי העם, שלא בדיוק עוקבים אחרי אינפלציה כן או לא, מה אתה אומר, מה צריך לעשות בתקופה הקרובה, חוץ מלעבוד קשה? לא, ברור שצריך לעבוד. אני רק אומר למי שמתכוון לקחת הלוואה, או מי שמתכוון לקחת משכנתה, לשקול היטב את הנושא של צמוד מדד או ריבית משתנה. עדיף לקחת בריבית קבועה. דודו אלצמן, היועץ הכלכלי, תודה רבה שהיית איתנו, שיהיה לך לילה מצוין. לילה טוב. ואם אתם כמוני לא אוהבים ללכת לישון רק במחשבות על כסף, אלא גם על רוח, אנחנו עכשיו נאמר שלום ולילה טוב לנטע אריאל, מנהלת בית הספר לטלוויזיה ולקולנוע מעלה. שלום לך. שלום, לילה טוב. לילה טוב. אז אנחנו כבכל לילה רוצים לסיים עם פסוקו של יום. מה בחרת בשבילנו? אוקיי, אז אני בחרתי פסוק מספר במדבר, מפרשת שלח לך, משהו שאני מאוד מחוברת אליו, ויאמרו אל כל עדת בני ישראל לאמור, הארץ אשר עברנו בה, לתור אותה, טובה הארץ מאוד מאוד. זה, א', זה באמת פסוק מקסים, כלומר, טובה הארץ מאוד מאוד, זה נכון. אבל אני רוצה להתחבר אליה, לפסוק הזה דווקא ממקום אחר. כן. אני חושבת שזה תמיד ריתק אותי, איך אפשר לקחת קבוצה של אנשים, נגיד במקרה הזה 12 מרגלים, לשלוח אותם לאותו מקום, לחוות את אותה חוויה ואותה התרשמות, וכל אחד חוזר עם סיפור אחר. וזה קרה אז, וזה קורה לנו גם היום, שאנחנו חווים את אותם דברים, וכל אחד לוקח את זה לנקודת המבט שלו, לאישיות שלו, למידת האופטימיות או הפסימיות שהוא נושא איתו בחיים. כן. ובעצם מציאות שכל אחד רואה אותה אחרת, מספר אותה גם אחרת. כן, ואת זה את אומרת גם כמנהלת בית הספר לקולנוע, שזה בדיוק נקודת המבט של כל אחד ואחת. בדיוק. אנחנו מספרי הסיפורים בעצם מביאים את סיפורי החיים שלנו למסך. כן. וגם
לנו, והסיפור המרתק הזה ששלחו קבוצה של מנהיגים לארץ שלנו, והם חזרו עם דעות כל כך שונות, זה דבר שתמיד נמצא איתנו. כן. מסתכלת על השנה האחרונה, על חוויית הקורונה שכולנו חווינו, ואיך יש אנשים שלקחו את זה לקצוות וחוו חוויה נוראית, ויש אנשים שמצאו טוב בסיטואציה הלא פשוטה הזו. כן. אני חושבת שזה סיפור חיינו. אני מאוד מסכימה איתך, והאמת היא שכשמסתכלים... כן, כשמסתכלים על מה ש... על באיזה עולם אנחנו חיים, באיזו מדינה אנחנו חיים, אם אנחנו לא חיים באיזושהי תחושה של נס גלוי לנגד העיניים, אנחנו פשוט עיניים עצומות לרווחה, מה שנקרא. באמת טוב הארץ מאוד מאוד. נעזוב פוליטיקה בצד, אבל בסך הכל באמת זכינו. אנחנו שבוע לפני בחירות. נכון, נכון. ואני באמת מאמינה שהארץ שלנו טובה מאוד מאוד. ומהמקום הזה אני גם מתחברת לפסוק הזה. כן. נטע אריאל, תודה גדולה שהיית איתנו ושהבאת לנו את הפסוק הזה ללילה, ללכת לישון איתו. תודה. תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב. היה לנו דיליי, כאילו נמרנת אותה מהחלל, אבל זה רק כאן, לא רחוק מירושלים. זהו, אנחנו סיימנו להלילה, נהיה כאן גם מחר בשעה 11, שיהיה לכם לילה מצוין. להתראות.